חושבת שאחד הדברים שהקרוון נתן לי זה לא לשכוח את האנשים שמקיפים אותי. שזה משהו שלצערי אני רואה שזה עניין פריבילגי, למרות שזה כל כך בסיסי. כאילו שבן אדם הוא חלק מהשבט שלו, ופה הפרידו אותנו מהשבט על מנת ליצור תפוקה. איך מתמודדים עם טראומה? נראה שהשנים האלו לא השאירו לנו יותר מדי בחירה. אני לא כל כך יודעת לענות על זה, אני יכולה רק לספר לכם סיפור. זמן קצר לפני כן בבית העלמין הצבאי בחיפה הובא למנוחות רס"ר במילואים סער אליעד נברסקי מתל אביב. סער התגורר בקרוון עם בת זוגו סול. קיבל אותי בדיוק איך שאני, ואני חושבת שלא קיבלתי בן זוג יותר טוב ממנו. כל כך אהבת את החופש, את ההרפתקה, לא משנה אם זה בקרוון או באופניים או בסקטבורד. זה היה מוות פתאומי, זה גם מוזר לקבור אנשים בגילאים כאלה, זה פשוט מרגיש לא טבעי. הוא נכנס לי ללב בקטע כאילו שאני לא יכול להסביר, משהו לקום עם הבן אדם בבוקר, לישון איתו בלילה, לא איתו, כן, הוא אבל כאילו לבחור בשכנות הזאת. סער נהרג מפגיעת רקטה בגליל העליון. אפילו במטח האחרון, הארור, כשרצת להעיר חבר לצוות, הפגנת אכפתיות ואחוות לוחמים, שתהווה לנו ערך לחיים וציווי להמשך. יש לי הרבה גם הזדהות איתו עם הקטע הזה שהוא עלה למילואים מהאוטובייט. מהבית לרכב משוריין ולצאת לשטח, פתאום ככה מרחוק רואים את הדבר הזה. ולחוות מלחמה, ואז לחזור הביתה. כשנגמרה ההלוויה, ישבנו מחוץ לבית עלמין, ואז החלטנו שיכול להיות שזה קצת מוקדם לנו להיפרד עכשיו, כי נראה לי שכל אחד מאיתנו רצה קצת אולי להאחז בזה עוד קצת. ונסענו לאיזה חוות סוסים. העניין שהיה קרוון רק לאחד מאיתנו. זה אומר שכולנו היינו צריכים להצטופף בקרוון הזה. אז כמובן שלא היה מספיק משום דבר, לא מאוכל, לא מהסמיכות. טוב, אנחנו כולנו נמצאים פה במוטורום של חבר. היינו בלוויה מאוד מאוד עצובה היום, ואיכשהו בספונטניות כולנו המשכנו לאיזה מסיבת פיג'מות בתוך הקרוון של אחד מאיתנו. מסכן, בלי סמיכה, בלי כלום. אני נסה להעיר אותו, הוא לא זז. לקחת לו? כן! לקחתי אותו, תקשיבי, הפכתי אותו מהפוף, חשבתי שהוא לא מתעורר. מה? לא מתעורר. אז הם תיקחו את הפוף, ואנחנו ניקח את ההפך. ואז כאילו אחד יכול להתחלק, ואז אם הוא עם כל השמיכות יושן לבד, ברור שיהיה לנו חסר, וככה לא יהיה לנו חסר, והוא לא רוצה לבוא לפה, הוא ישן על הרצפה כמו מסכן, את לא מבינה איך הוא ישן. ואנחנו כזה ערימת ילדים בתוך הקרוון של נועם. הלילה היה קטסטרופה. בסדר, אבל לא באנו כדי לישון. בחלוף 4 חודשים הגענו למפגש בין יומיים, לזכרו של סער. את השבת הזאת ארגנו המשפחה של סער ונועם. אי אפשר לחזור לחיים שלפני 7 באוקטובר, צריך ליצור פה חיים חדשים. כי אי אפשר להילחם בחושך עם מקלות ואבנים, צריך להילחם בחושך עם אור. ואתה עכשיו בעצם פועל
ביחד עם המשפחה של סער, כדי להקים איזשהו מתחם שירפא אנשים אחרים. ירפא את עצמנו. גם אחרים. כל המדינה הזאת בטראומה. כמו שעשינו עכשיו בסופה שישי שבת, עם מלא טיפולים ועבודת קרח ודברים ויוגה וטיפול בזה וטיפול בשם, וסתם בעצם להיות בדשא וככה שמש הוא ריפא את עצמו על ידי הרפתקאות וטיולים עם האוטובייט שלו, והמתחם הזה אמור בעצם לתת לעוד אנשים לחוות מההרפתקה הזאת. אני אומר פה משהו ששולל המון פרופסורים ודוקטורטים על טיפול בטראומה וזה. אני אומר, הדרך היחידה לטפל בטראומה זה להיות ילד. כי ילדים חווים המון טראומות בחיים שלהם, הם רק יצאו מהרחם של האמא שלהם וזה טראומה. והם ילדים והם חייכים והם בוכים ופתאום זה ושיניים ופתאום כאבי גדילה ווואלק, הם חווים מלא טראומות אבל הם עדיין ילדים. באחד הסדנאות ריפוי שהיו באותה שבת, ישבנו באיזשהו מעגל שיתוף, בהנחייתו של איזשהו מנהל רגשי מוסמך מאיזשהו סוג. כשהגיע תורי לדבר, אמרתי שאני מרגישה לא כל כך שייכת. אמרתי את זה ממש עם דמעות בעיניים. ממרומי ספרי הפסיכולוגיה והתארים שלו, התחיל לייעץ לי מבלי לשאול אותי שאלה אחת. הסתכלתי כל כך הרבה עיניים וכל כך מעט חיבור. התרבות הזאת שבנינו לנו פה, לי היא מאוד מאוד קשה. אני מרגישה שמדברים איתי דרך ספרים. לפעמים עדיף ילד סקרן על פרופסור שיודע הכל. באתי פה באוטובוסים, ובאתי לישון בחתיכי. פעם ראשונה, אחותי, ב3 שנים. נכון. יש לי נזלת. בדוק. את יודעת מה יתקן את זה? עוד אמבטיית קרח. נהנית? לראות איך חזק. יואו, אני כזו גברת. פעם ראשונה שלי. התחילו שם עם המדיטציה לפני אמבטיית הקרח. אנחנו קרבניסטים, רק צריכים לפתוח חלון בלילה ולהתקלח עם מים קרים. אני פה באמבטיית קרח כל יום, על בסיס קבוע, שאני משחק בין טמפרטורה רותחת מדי לטמפרטורה קרה מדי. אז אני... מושיקו, כאילו יש לו קטע, הוא פותח את הדלת, אומר 2 מילים, סוגר את הדלת, ואז את כל השיחה מנהל מהחלום. ואז מושיקו, וואי, תביא לי שחטה האחרונה שאני... די, כל העשן נכנס לי לך לבית! נכון, אני אבוא אליך. אתה עשן, אף פעם לא היה פה. די עם הבית מרקחת, די. די, אני אשבור אותך. זה אורן, למה בית מרקחת? בית מרקחת? לא, גם סיגריה מסריחה. מכירה ילדים שבהם כזה, שלום, כמה זה? שלום. באותו לילה, ישבנו אני ופלג לדבר עד הבוקר. והאמת, שלא היה מרפא מזה. טראומה שהופכת לחיבור היא דבר נדיר, כי כשהדגש כל הזמן נמצא על מציאת פתרונות, על הדבקת תוויות, חיבור פשוט לא יכול לקרות. אבל כשפשוט מאפשרים לה להיות, וכולם נמצאים בתוך הריפוי, ביחד, שם קורה הקסם האמיתי. באתי להגיד, תיסעי אחריי עכשיו לחניון הברושים. למה? מה כתבנו? הברושים, מה רשמתם? כן. אז יופי. אחרי שנגמרו הפעילויות,
ואחרי שהגיע הלילה, החלטנו כולנו לנסוע למקום אחר, לאיזושהי מסעדה שמישהי הזמינה אותנו. כמו איזו חבורה של ילדים עזובים. קליק ודנונה. אחלה חניה. תעשה לנו סיור. הייתי נשאר לגור פה, אבל הדרך לפה הייתה זוועתית, עבר לי בעליות זה מחשבות, אני מוכר את האוטו. תמיד יש איזה רכב מאחור שנדבק אליך ולא תופס שאתה... מצפצפים. כן, הוא לא תופס שהעלייה אתה צריך אותה פנויה עד שכאילו תסיים אותה. כדי שיהיה לך את ההזדמנות להידרדר במידה ו... בשבילי לעצור, לעשות זינוק בעלייה עוד פעם. למה? אחי, אתה עם אוטומט ברנו, גז ברקס, גז ברקס. עכשיו איך אנחנו מגיעים למסעדה בכלל? אנחנו תקועים פה בחניון. למה? אנחנו הולכים ברגל לדעתי. עד שנועם יגיע, שזה... מתי אמרו שהמשיח מגיע? כמובן שהזמן הזה במסעדה היה פשוט קטסטרופה, אבל... זה כבר סיפור לפעם אחרת. אבל לי ולפלג יצא להיזכר בזה לא מזמן, ופשוט התחלנו לצחוק בלי אוויר בריאות. כאילו, בקרבנים נראה לי שאי אפשר להתחמק מזה, בעצם. כי אתה חונה עכשיו שבוע עם בן אדם. שבועיים, חודש. אתה רואה אותו קם בבוקר, שהוא צחצח שיניים, לפני הוא כולו טרוק. לא יודעת, כשהוא הפוך, וכשהוא בשיא הזה שלו, וכשהוא עצבני, וכשהוא... כאילו נראה לי שבאיזשהו שלב בחיים, אנשים אחרים שלא חיים בקרבן, כאילו החברויות האלה אין להם את המקום להיווצר יותר. איך הוא עסוק עם השיער כל היום? נגיד, נועם הוא אחד שעסוק עם השיער כל היום. אתם מבינים? איך עוד היינו יודעים את זה אם היינו נפגשים לשעתיים? אומרים שמי שמתעסק עם השיער אז יש לו בעיות נפשיות. מה? כן, אומרים שמי שמתעסק בשיער כל היום אז יש לו בעיות נפשיות. רגע, פלג מתעסקת בשיער כל היום. כל היום היא ככה היא קושרת קשרים, כל היום היא... הנה, וזה, איך תדע על בן אדם? אתה רואה אותה במסעדה, הוא עושה כל מיני דברים, הוא קושר דברים, הוא משחק במפית, הוא עושה כל מיני דברים, אבל כשאתה חי עם הבן אדם וכל היום הוא קושר קשרים עם השיער, אז אתה אומר, בוא לפלג, יש לך בעיה נפשית, פלג! אני נראה לי אזוז. אני צריך ללכת לבית מרפא, מה? בית מאזן. נראה אם אחרת אז תעבוד, אם לא אני ממשיך לטייל. כאילו מה זה חרת? יש שם אומנות וחקלאות ודברים שאמורים לאזן אותי, אבל בפועל מה שמאזן אותי זה דווקא לצאת מאיזון, לצאת, לטייל, להרפתקאות. מה אני הולך לשם בכלל? אם עכשיו אני מתניע לאילת, את בא איתי? לא, להגיע לאילת מחר בבוקר? כן? לא. למה לא? כי קילומטראז', כי דלק, כי זה לא שווה את זה, למה לא ליהנות מהדרך? נגיד אני הולך עכשיו הביתה מאזן, מה את עושה? לא יודעת. הנה, אז בוא איתי, יאללה, זה 10 דקות נסיעה. נמשיך לדבר שם. יאללה, נו. יש, יאללה. כשאתה ילד, הדבר היחיד שחשוב לך זה האנשים סביבך. ואז מגיע איזה שלב בחיים שבו דברים אחרים מתחילים לתפוס את התשומת לב שלך, כאילו החיבור נעלם. אז אני לא יודעת איך מתמודדים עם טראומה, אבל חוויות פשוטות של חיבור אנושי, שייכות ונראות אמיתית, במרחב בטוח להרגיש בחופשיות, זו התחלה לא רעה בכלל. שאלה אותי פה מישהי, אז למה באת? כאילו הם פה כל השישי שבת, ולדעתי אני מחר חותכת. אבל זו הילדונת שמדברת מאיפה שכואב לה. וזה התפקיד שלי להוביל אותה כך שיכאב לה פחות. איך היה לך? קשוח ביותר. מירי, ממש הרגליים רעדו. וואי, התקצרו לי 30 שנה מהחיים.